אז בואו נמשיך ונחזור אחורה עוד טיפה וננקה פה קצת את הכפתורים. אנחנו צריכים את ה-Start Audio Context, אבל את ה-Change Wave ואת ה-Change Pitch, שני הכפתורים האלה כרגע אנחנו יכולים למחוק אותם. ואחרי הכפתור הזה, מה שאנחנו נעשה זה בואו נראה רגע איך אנחנו נוכל לחבר כמה אוסילטורים ביחד. אז את Change Wave, אנחנו כבר לא צריכים את הפונקציה הזאת, וגם לא את Change Pitch. אופס. Change Gain נשאיר, ופה, מה שאנחנו נעשה, זה ניצור, במקום אוסילטור, רק אוסילטור אחד, אז בואו ניצור פה כמה אוסילטורים. אז הנה עוד אחד ועוד אחד, רק שחשוב לשנות לכל אחד מהם את השם, כי אם לא, הם כולם פשוט ישמרו כל פעם מחדש לאותו המשתנה, ואז כאילו לא עשינו כלום, אבל עכשיו יש לנו ארבעה אוסילטורים שונים, ואנחנו את ארבעה האוסילטורים האלה נחבר את כולם אל הגיין. אוקיי, אז גם פה נזכור את השם, עכשיו זה אוסילטור 1, 2, 3 ו-4, כולם מתחברים אל הגיין. כולם יהיו פה כרגע באותו הפיץ', ואז כדאי אולי לשים לב מה יקרה. אם כולם באותו הפיץ', הם כולם הולכים להיות באותה הפאזה, ואז מה שאנחנו נעשה, מה שיקרה זה שאנחנו נקבל דיסטורשן, כי הם כולם יהיו במקסימום ווליום שלהם. בוא נראה, start of undefined, נכון? כי עשינו start רק לזה. אז רגע, תכף נשמע את הדיסטורשן. תהיו מוכנים שם עם הווליום, להנמיך. סתם, זה לא יהיה כזה דרמטי. או שכן, או שלא. איך תדעו? תנסו בעצמכם. אוקיי, save. ואני חוזר לפה. דולר. אוקיי. זה כבר בדיסטורשן. הנה, פה הסינוס נשמע נקי, אבל מפה זה כבר בדיסטורשן, כי זה ארבע אוסילטורים ביחד. אז מה שאנחנו נוכל לעשות, זה לשנות טיפה לכל אוסילטור את הפיץ'. אז בואו נעשה את זה, כמו שעשינו מקודם. אז אוסילטור מספר 1, הפריקוונסי. איזה מילים, value, אוקיי? זה יהיה שווה ל-441, אוקיי? עכשיו נשנה לכל אחד מהם וננסה להם כזה באיזה 1 או 2 יותר, אז אוסילטור 2, אוסילטור 3 ואוסילטור 4, כל אחד מהם הפריקוונסי זה 442, 443 447 דווקא. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נעשה זה, ומה עכשיו? Value of undefined. בואו נראה מה היה עכשיו הבעיה. אוסילטור 1. אולי לא כותבים ככה frequency. צריך להניח שזו טעות שלי. אז רגע, נסתכל לראות איך כן כותבים frequency. איך עשינו את זה מקודם? ככה. אוקיי. לא נורא. אוקיי. סייב. יופי. זה סתם מדפיס את הדבר הזה. בואו נפטר מהשורה הזאת. איפה זה מדפיס את זה? איפה זה עושה את הקונסול לוג הזה? כל הזמן עושה את זה אוטומטית. זה לא פה. יש פה איזה קונסול לוג, אם מישהו מוצא את זה, אז יכול לרשום למטה בזה. התגובות, איפה זה נמצא? אני לא יודע איפה זה. אוקיי, אז קונטרול R. יופי, וקליק מי. הנה. אז עכשיו הם כולם בפיץ' קצת שונה, אז בגלל זה זה רוקד. וזה נחמד, כי אנחנו נוכל לשנות את הפריקוונסי שלהם עכשיו. אוסק 3, פריקוונסי, V,
value, אנחנו יכולים עכשיו שיהיה 400. ול-4 שיהיה ה-460. ושל 1 500. אוי לא! טוב, קונטרולר. אז אני אנסה להסביר טיפה את מה שראינו פה עכשיו מבחינת הסינתזה. אז קודם כל, אנחנו עובדים עם מה שנקרא גל סינוס, צורת גל סינוס, והיא נראית פחות או יותר ככה, אם אנחנו נסתכל על זה בתור ציר העוצמה, וזה ציר זמן, לא צריך כזה ארוך, אוקיי? אז זה ה-X וזה ה-Y שלנו. אז עכשיו, אם אני אנסה לצייר את התנועה של הרמקולים, כן? התנועה אמורה להיות יחסית עגולה. אוקיי, אני מצטער שזה יוצא קצת עקום, אבל... אוקיי, זה פחות או יותר יוצא משהו כזה, אני אנסה אולי לעשות את זה יותר טוב. אופה, זה קצת יותר טוב יצא. אופה. אוקיי. אז זה אמור להיות עגול, כן? ועכשיו, זה אוסילטור אחד, זה הצורה שבה הוא מזיז את הרמקול, וראינו שיש... היה עוד אוסילטור שעשינו ששינה, יכולנו בהתחלה של המדריך, ראינו איך לשנות את הטייפ, ואמרנו שהטייפ יהיה סוטוס, הסוטוס, בעצם שן מסור, זה איזשהו גל שהצורה שלו היא כזאת, אוקיי? אז ככה הוא מזיז את הרמקול. זה הזמן, זאת אומרת שיש עלייה מאוד חזקה, זאת אומרת הרמקול נדחף קדימה מאוד מהר, ואז הוא נופל, אוקיי? הוא נכנס פנימה, לאט לאט, ואז עוד פעם פאק יוצא החוצה מהר, ולאט לאט זה. אז זה צורת שן מסור. ואנחנו נחזור אל הסינוס. אז זה הסינוס, שוב פעם, העקום, סליחה. עזוב, תתייאש. הנה, התייאשתי. זה הכי טוב שאני יכול לעשות. אז סבבה. אז הדבר הזה, כשאנחנו מדברים על אוסילטור יחיד, הכל בסדר, ויש, אנחנו צריכים להבין שיש איזשהו מינימום ומקסימום של עוצמה שיכולה לצאת לנו החוצה. אוקיי? הרכיב שאנחנו, נגיד איזשהו מגבר, שאנחנו עוברים דרכו, יש לו מקסימום עוצמה שהוא יודע להעביר, כן? נגיד, ניתן לזה איזשהו ערך, נגיד, נקרא לזה 1, ופה נקרא לזה מינוס 1. נעשה את זה ככה. אוקיי? אז זה בעצם העוצמה, ובמרכז, כאן הציר הזה הוא כאילו אפס. אוקיי, זה כשהרמקול נמצא במנוחה. הקרטון הזה שנמצא בתוך הרמקול וזז כשיש סאונד, אז הוא נח פה במרכז, והפלוס מינוס זה התנועה שלו המקסימלית. אז המקסימום יכול להיות אחד. אז כשמדובר באוסילטור יחיד, הכל בסדר, אבל אם אנחנו מתחילים לחבר ביחד אוסילטורים, כן, אני אעשה לזה קופי, ואנחנו רואים ששני האוסילטורים האלה ביחד, כן, אם הם בדיוק באותה הפאזה, וזה אומר שכשפה אנחנו למעלה בנקודה הזאת, אז גם באוסילטור הזה אנחנו נמצאים בדיוק באותה נקודה, והם כל הזמן, הם נמצאים באותה נקודה אחד ביחס לשני. אז כשזה קורה, והשתי אוסילטורים האלה, שני צורות הגל האלה בעצם מתאבכות, כן, הן מתחברות, לצורת גל שלישית, אפשר לסמן את זה עם איזה פלוס, כן? אז ברגע ששני הגלים האלה מתחברים ככה, אז נוצר לנו גל חדש, שיש לו את התכונה שהוא, הוא אמנם באותה תדירות, אבל החלק הזה, מה שנקרא המשרת של הגל, כן? בין שני הגלים היא מתחברת ונהיה לנו סכום.
שלה, סיכום שלה. אז פה אם אנחנו באחד, ופה אנחנו באחד, אז המקסימום של הגל החדש שלנו הולך להיות 2. אוקיי? אז בואו נצייר רגע גל שהוא באותה תדירות, אבל עכשיו הוא פי 2. וואי וואי וואי, איזה עקום זה יוצא לי. אוקיי. אז הוא כאילו פי 2 יותר גבוה, אבל באותו התדירות. אוקיי? זאת אומרת, הוא עולה ויורד, כן, כל הסיבוב הזה, מחזור אחד, לוקח את אותו משך של זמן, אוקיי, אז זה מדבר על התדר, החתיכה הזאת מפה עד לפה, כן, נדייק את זה עד לפה, כן, מחזור אחד של הגל, המשך של הזמן הזה, כן, זה אומר לנו את התדירות, אנחנו משתמשים במילה הרץ, כדי להגדיר תדירות, זאת אומרת מספר הכאלה בשנייה. זה הרץ, אז הוא אותו הדבר כמו שני הגלים שהרכיבו אותו, אבל בעוצמה הוא בעצם חיבור של שניהם. ולכן, אם אמרנו שהמגבר שלנו יודע להוציא מקסימום אחד, אז מה שקורה זה דבר כזה. אוקיי? בעצם הוא לא יכול להעביר את שאר האינפורמציה הזאת. אופס. מה שיצא זה, נעשה פה את הקו הזה, אוקיי? אז עכשיו הגל שלנו, הוא צריך, הוא מתעוות, כי הוא, הנה אתם רואים מה קורה לו? הוא יכול, רק עד המקסימום עוצמה שיש למגבר שלנו לתת, הוא יכול להעביר, ואז החלק העליון, כל החלק הזה, פשוט, מה שנקרא קליפינג, נקטע לחלוטין, והצורת גל שלנו, הפסיקה להיות עגולה, ומה שנקרא סינוס, מתחיל להיות דומה לגל מרובע. זה התוצאה, וזה גם מה שאנחנו שמענו, שמענו שזה משתנה לו קצת הגוון. אז אני מקווה שלא בייסתי אתכם עם ההסבר המקרטע הזה בפיינט, אבל אני מקווה שכן, הצלחתם קצת להבין. וזה גם למה, אגב, כששינינו תדר, כן, שנתנו לכל אחד מהם תדר משלו, אז מה אנחנו רואים שקורה? נגיד אני משנה ומקווץ את הגל הזה. אז אנחנו רואים שהוא כבר לא בפאזה. זאת אומרת, בהתחלה הוא יכול להיות קצת בפאזה, אבל אחר כך אנחנו רואים פה יש מקסימום, ובאותו זמן יש מינימום. הנה, אתם רואים? בנקודת זמן הזאת, אז פה אנחנו למטה ופה אנחנו למעלה. אז החיבור בין שניהם כבר ייצר תנועה מורכבת. כן, היא כבר לא תהיה תנועה פשוטה, היא תהיה תנועה מורכבת, והתנועה הזאת גם יהיו לה כל מיני פיקים שהם יהיו חזקים יותר, זה גם ייכנס לדיסטורשן, פשוט לא כל הזמן, אלא מדי פעם, באיזשהו מקצב, תלוי בסיכום שלהם ובתדרים שלהם. בקיצור, זה איזושהי רפרזנטציה גרפית למה שפחות או יותר אנחנו עושים פה, כשאנחנו מפעילים ביחד, הנה, כמה אוסילטורים, אז כל האוסילטורים האלה, כרגע הם לא יהיו באותה פאזה, אבל אם אנחנו ניתן לכולם פה את אותו הערך, נגיד, כולם יהיו 441 הרץ, שזה 441 מחזורים בשנייה, אז עכשיו כולם באותה פאזה ובאותה תדירות, אז אנחנו אמורים לקבל, וופס, דיסטורשן. אז בואו נשמע את זה, כשזה חלש, אתם שומעים את הגוון? מאוד רך, אבל אם אני מגביר, אז נכון היה איזשהו חלק, לא קשור לעוצמה, אבל הגוון משתנה. אז זה מה ש... ככה נשמע הדיסטורשן הזה שראינו.